ממש, ו... זכות שלנו לעלות עוד יום להר הבית, יום 16 במערך שוון. לפעמים כשנזכרים קצת בהיסטוריה זה מעורר צער, אבל זה בשביל לעורר אותנו להתעורר לטובה. לפני 82 שנים בלילה הזה היה ליל הבדולח, החרבת בתי כנסת בגרמניה, חנויות, סיפור שלמעשה אפשר לומר שהוא התחיל את ה... כבר לפני זה היה הרבה הרבה פרעות, אבל זה היה, התחיל כבר החלק היותר רציני. בפועל זה גרם לרוב יהודי גרמניה כבר לערוב חבילות, ומי שהצליח לעזוב עוד לפני המלחמה עזב. כאלה שלא הצליחו, וגם היו כאלה שעזבו אז ונהרגו במקומות האחרים שהם הלכו אליהם. השכון במקום הזה ינקום את נקמתם וינוחו בשלום על משכבותם. אמן כן יהי רצון. אמן.